בדקות הקרובות נבין מהי הדרך הנכונה להגיע להתמחות במשפטים. נתחיל במשך זמן ההתמחות שעומדת היום על 18 חודשים. שנה וחצי של התמחות שניתן להתחיל בשני מועדים בכל שנה, בראשון למרץ ובראשון לספטמבר. בתחילת שנה ג' נתחיל בתהליך חיפוש ההתמחות, ובאמצע מרץ של שנה ג' יתקיים שבוע הרעיונות. בסיום שבוע הרעיונות נסגור את תקן ההתמחות לשנה העוקבת. הנה ההמלצות שלנו שכדאי להתחיל ליישם כבר מעכשיו. לשדרג איתנו את קורות החיים לטובת חיפוש משרה שתקדם אותי לקראת ההתמחות, קליניקות וכמובן ההתמחות עצמה. להכין את הרקע האישי, ממוצע ציונים, חשוב שיעמוד על 85 לפחות, וכמובן ככל ששואפים להגיע להתמחות מבוקשת יותר, כך כדאי שהממוצע יעלה. שימו לב, אמרנו שמתחילים לחפש התמחות בתחילת שנה ג', לכן חשוב לקחת בחשבון שהגיש מעמדות עם הממוצע של שנים א' וב' בלבד. תחום ההתמחות, כדאי להתחיל לחשוב מה מעניין אותי וכמובן מה רלוונטי עבורי. לשם כך הכנו בעבורכם חוברת מפורטת על כל תחומי ההתמחויות יחד עם חוות דעת שמחכה לכם בתחנת המידע, המרכז לפיתוח קריירה, מידע למתמחה. ניסיון תעסוקתי או התנדבותי רלוונטי, כדאי להתחיל לעבוד בתחום במשרת טרום התמחות וכמובן לעשות קליניקה. בנוסף, ניתן להתנדב בעמותות המציאות סיוע משפטי. כדאי להדכן את המשפחה שאני תדע להתחיל התמחות שעורכת כשנה וחצי ולהתחיל להתכונן בהתאם, גם מבחינה כלכלית במקרה הצורך. מעבר לכך, כדאי להתחיל גם להכיר את קודקס. קודקס היא חברת ההשמה הכי גדולה בארץ בתחום של עריכת דין. נוכל למצוא משרות בתחום החל מאדמיניסטרציה וטרום התמחות, וכמובן שגם התמחות ועריכת דין. קודקס מתפעלת את המכרז וההשמה של משרד המשפטים. זאת אומרת שנוכל למצוא באתר את כלל המשרות של המחלקות השונות, למשל הפרקליטות, הסנגוריה הציבורית, האפוטרופוס הכללי ועוד. עכשיו נדבר על תהליך חיפוש ההתמחות שקורה בשנה ג'. בחודש נובמבר, ממש עם תחילת שנת הלימודים, אנחנו מתניעים את התהליך. בנובמבר יהיו לכם הדרכות של קודקס כך שתקבלו מענה והסבר על השימוש באתר ופתיחת התיק. התקיימו ירידי מעסיקים מהמגזר הפרטי ומהמגזר הציבורי, ומומלץ עד נובמבר לעיין בחוברת ההתמחויות שנמצאת בתחנת המידע. בחודש דצמבר ייפתח המכרז של משרד המשפטים ואיתו משרות נוספות מהמגזר הפרטי ומהמגזר הציבורי. בחודשים פברואר ומרץ נערוך סדנאות הכנה לרעיונות ההתמחות במגוון מועדים לנוחיותכם. כאשר באמצע מרץ יחל שבוע רעיונות ובסיומו נקבל תשובות ונסגור התמחות לשנה העוקבת. חשוב לשים לב שחודש דצמבר זה הזמן להגיש מעמדות למשרות ההתמחות. אז בואו נעשה סיכום. מה עושים עכשיו? מגבשים תוכנית. מה חשוב לי להצלחה בתהליך? ממוצע גבוה, ניסיון תעסוקתי רלוונטי, קליניקות, התנדבויות, שליטה באנגלית, שליטה במאגרי מידע משפטיים ומערכות רלוונטיות, וכמובן, משדרגים קורות חיים במרכז לפיתוח קריירה. ומה עוד עושים? עוקבים אחר העדכונים הנשלחים. ושימו לב שתחת קטגוריית חיפוש משרות אפשר למצוא את קבוצת הוואטסאפ שלנו ולהצטרף אליה ולקבל את העדכונים השוטפים. חושבים שזה הכל? עדיין לא סיימנו. נשארו עוד כמה פרטי מידע חשובים במיוחד שיעזרו לכם לגלות מתי תוכלו להתחיל את ההתמחות. מוכנים? יאללה! הלשכה הציבה שני תנאים ליציאה להתמחות. הראשון הוא סיום כל חובות השמיעה של התואר. והשני הוא שישארו לי עד שני ציונים פתוחים בלבד. מה זה אומר בעצם? כדי להתחיל התמחות אני צריכה לסיים לשמוע את כל הקורסים ולהמתין לקבלת שני ציונים, כאשר הכוונה היא למבחנים, סמינריונים וכו'. זה אומר שאני יכולה להתחיל התמחות לפני קבלת הזכאות לתואר, אבל שימו לב, במידה ואני רוצה להתחיל התמחות במשטרה או במח"ש, אני חייבת זכאות לתואר. איך אני מוודא מתי אני יכולה להתחיל התמחות? בודקת ומערכת השעות שלי, מתי אני עומדת בשני התנאים ובמקרה הצורך פונה למינהל הסטודנטים. בואו נדבר קצת תכלס. איך אני יכולה לדעת מתי אני אמורה להתחיל התמחות בהתאם למסלול הלימודים שלי? תהיו איתי רגע ותבינו הכל. אני רק מוסיפה כוכבית לפני שאני מתחילה. כדאי שכל אחד יבדוק במערכת השעות שלו מתי הוא יוצא להתמחות, בעקבות שינויים שנערכו בקורסים או תארים קודמים וכו'. אז נתחיל. קודם כל, כולם מתראיינים בשבוע הרעיונות שמתקיים באמצע מרץ של שנה ג'. עכשיו, אם אני מסיימת את הלימודים שלי בסמסטר ב' של שנה ג',
אני יכולה לצאת להתמחות בספטמבר של אותה שנה, וגם במרץ ובספטמבר של השנה העוקבת. חשוב להבין שיהיו לי פחות אופציות לספטמבר של אותה שנה, ולכן נמליץ על הגשת מעמדות למשרדים קטנים. אם אני מסיימת את הלימודים שלי בסמסטר קיץ של שנה ג', אני יכולה לצאת להתמחות במרץ ובספטמבר של השנה העוקבת. ואם אני מסיימת את הלימודים שלי בסמסטר א' של שנה ד', אני יכולה לצאת להתמחות במרץ ובספטמבר של השנה העוקבת גם כן. ואני מזכירה, כולם מתראיינים בשבוע הרעיונות שמתקיים באמצע מרץ של שנה ג'. ועכשיו שעשינו סדר, במידה ויש לכם עוד שאלות, אתם תמיד מוזמנים לפנות אלינו למרכז לפיתוח קריירה.